ספר של רבנו יונה, שערי העבודה, באות נון. מה הרב עוד יש לנו לדעת? כי כל מעשה העולם הזה שהוא עולם השפל, אינו ביד האדם כלל להשיגו, כי אם בידי שמיים. כמו שאמרו זיכרונם לברכה, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. ואמרו חזן, כיבד יצירת האדם גוזרים עליו ואומרים טיפס ומטה עליה, אני הוא עשיר, גיבור, חלש, חכם או טיפש. אבל צדיק או רשע, לא. למה? בלי שדבר זה אינו בידי שמיים, כי ביד האדם. שהרשות נתונה בידו, כמו שנאמר, נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. ואומר, החיים והמוות נתתי לפניך. ואומר, לאהבה את השם אלוהיך. על מעשה העולם הוא אומר, כי גם כל מעשינו פעלת לנו. למה? זה בידי שמיים. מעשינו פעלת לנו. תרוויח, לא תרוויח, תצליח, לא תצליח, תלך, לא... הכל זה בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. ואומר, כאילו לאדם דרכו. ואומר, מהשם יצעדי גבר, גבר כולנו. ואומר, רבות מחשבות בלביש, ועשת אדוני היא תקום. ואומר, לאדם ערכי לב, ומהשם מעלה לשון. ואומר, כי לא לקלים המרוץ, ולא לחכמים לחם, ולא לנבנים עושר. זה לא קשור. ואומר, גם, כי גם לא ידע האדם את עיתו, לא יודע גם כמה הוא יחיה. ואומר, אל תיגע להעשיר, לא מתייגע להיות עשיר. למה זה בידך? ואמרו חזל אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזין עליו מלמעלה. אחר הביור הזה, איך יניח האדם, העסק, העולם העליון, שהוא עולם רוחני, עולם הנשמות, חיה העולם הבא, עולם שכולו טוב, עולם שכולו ארוך, עולם האמת, עולם עומד לעד, שיש בידו להשיג אותו, מתעסק בעולם הזה, שהוא שפל, עולם שקר, עולם בוגד, עולם חולף, חיי שעה שאין הדבר בידו ברשותו, כמו שכתבנו למעלה. זה כמו שאנחנו רואים תמיד. תשאל בן אדם, מה עם הפרנסה? מה הולך? סלק תעיל אי. עובד בצאת החמה ועצת הנשמה. וואלה, אין! לא הולך. לא הולך. שאל אותו, ומה עם רוחניות? ברוך השם, שבר שלו. ועזרת השם, השם יעזור. וחילופיהם בגולם. בעולם הזה הוא מתייגע. הוא אומר לך, כמה שאני עושה לא מספיק. תעשה עד מחר, לא יעזור לך. בעולם הבא שזה תלוי בו, השם יעזור. שם הוא שם את הביטחון. זה לא אהבל. ואהבל מדאורייתא ומדרבנן. הפכת את הכל. מה שבאמת היית צריך לתרוח כדי להשיג שזה העולם הבא, שזה בידך, כל מיני שם חוץ מיראת שמיים, את זה הוא לא עושה. מה שבא, מה שאתה, ומה שעניין של העולם הזה, שגם אם תעשה סלטות באוויר לא יעזור לך כלום, כי זה בידי שמיים, בזה הוא מתייגע. זה נראה לכם הגיוני? האדם הופך את היוצרות. האדם לא מבין שהוא לא קובע כלום. היה פעם, סיפרתי לכם את זה, היה פעם איזה גלון אחד. היה עובד בצאת החמה בצאת הנשמה. עובד להביא מחיה לביתו. הנה, זה אירופה. שם יש גשמים, שלג, גהנם שם. 10-15 מעלות, 20 מעלות מינוס, זה דברים שלא מן הנמנע. יורד שלג בר מינן, סופות שלגים. וזה יום אחד נסע בשלג, לקחת מישהו, הוא משלם לו. אז הוא נוסע עם העגלה שלו, ובאמצע הדרך נשבר אחד האופנים של העגלה, וזה מסכן, קורמים. ועוד רגע גם הסוס ימות, כי מרוב קורים הוא לא זז, אז הדם שלו עומד, הוא מתקרר עד שהוא עומד. אז הוא בפחד אימים, הוא מתחיל לצעוק, הוא רואה מישהו יעזור לו, מסתכל מרחוק, הוא רואה איזה בית מואר, אמר השתבח שמו. רץ, רץ כל עוד נפשו בו. דופק בדלת בכל הכוח, פתח לו איזה רב, הוא כבוד הרב, בצוות עשה מדאורייתא. עזוב תעזור עמו, ודאי אני בא. רץ איתו, עשר לו, הרימו את העגלה, החזירו את העגלה, סידרו את הכל, ברוך השם. עלה על העגלה, לקח את הרב איתו הביתה, הרב בדרך אומר לרב, כבוד הרב, מה יהיה? כמה אני עובד, כמה אני מתייגע, כמה אני זה, מבוקר עד ליל, מצאת החמה ועצאת הנשמה, אין שקט. תראה,
כבוד הרב, כמה אני עובד, אין כסף. גם עובד, גם אין כסף. לפחות העולם הזה אין לי, העולם הבא יהיה לי. שואל אותו הרב, תגיד לי, אתה מניח תפילין? לא, לא, לא. אתה מתפלל שלוש תפילות? לא, לא, לא. אתה מברך על מה שאתה אוכל? אומר, למה? אומר, אין לי זמן. אין לי זמן. אני אומר לעבודה, יוצא מוקדם. אז אין לי זמן להניח תפילין, חוזר מאוחר, לא מתפלל, לא מברך, לברך גם אין לי זמן. אמרנו, הרב, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. עולם הזה שאתה כל כך תורח עליו, ובכל זאת אין לך. עולם הבא שאתה לא עושה בשבילו כלום, איך יהיה לך אהבל כמוך? אתה לא נורמלי. מה לא יודע לך? פרנסתו של אדם קצובה לו. כל פרנסתו של אדם קצובה לו מראש מתשרי עד תשרי. אמר לך, זה נקצב לך מן השמיים. כמה תורה יהיה לך? כמה מצוות? זה לא נגזר. זה אתה שולט. במה שאתה עוסק עכשיו, אתה לא שולט. מה שיהיה לך נגזר עליך כבר בראש השנה. ואתה תורח על מה שלא צריך להתרווח, ומה שכן צריך להתרווח, אתה תורח. אומרים, היה איזה אחד, מה הדבר דומה? היה איזה אחד, היה רעב. אמר, איפה אני יכול לאכול? איפה אני יכול לאכול? חיפש, מה איזה אחד תחמן? אמר לו, בוא, בוא. אתה רוצה לאכול? אמר לו, יש לך כסף? אמר לו, לא. אמר לו, יופי. בוא, אני אתן לך, תעשה כלים, אחר כך תקבל אוכל עד השמיים. ומה? תודה. ניס אותו לבית, נתן לו כלים מפה עד לירח. זכן זה שאתה פקינים שלוש שעות. אחרי שלוש שעות פותח לו דלת שם, תאכל. אוכל, בשר, דגים, אוכלים. אתה רוצה גם אחר לאכול, תבוא גם אחר. ככה עבד. חודש. אחרי כמה זמן הוא אומר למישהו, תשמע, אני אגיד לך את האמת, מישהו שאוכל שם. אין לי כבר כוח לשטוף כלים. אומר לו, איזה כלים? אומר לו, מה, אתה לא שוטף גם כלים? אומר לו, איזה כלים? אמרו, בשביל לאכול פה צריך כלים. אמרו, איזה כלים? פה אוכלים בחינם. ההוא לקח אותו, תפר אותו. נתנו לעשות כלים, הכניס אותו למקום של תמחוי, שאוכלים בחינם. אמרו, תעשה כלים, תבוא. אומר, ככה גם האדם, מה עושה? חושב שבשביל שיעשה עבודה, אז זה מה ש... זה לא ייתן לך את הכסף. פותח את ידיך ומצביע לכל חי רצון, זה גזירת שמיים. נכון שנגזר על האדם שצריך לעשות השתדלות, זה נכון, ולא השתגעות. אדם צריך לדעת, בואי נה, ידע לך, תעשה את כל הסלטות שבעולם, מה שמגיע לך יגיע אליך. יותר מזה, אפילו גרוש אחד לא יותר. וזה תראו גם, זה שהקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו ואת אהרון הכהן, קחו צנצנת אחת ותנו במן מלוא העומר. למה? למשמרת לדורותיכם. מה זה משמרת לדורותיכם? שאמרו את זה. בשביל מי? להראות לדורות הבאים שיבואו ישאלו איך נלמד תורה, איך נאכל, נפל לנו כסף. אז זה, תראו להם, בני ישראל אכלו במדבר 40 שנה. אכלו מה? אתם יודעים מה זה 40 שנה להיות במדבר? יש סופר במדבר? סופר מדבר. אין. קיוסק המדבר? גם אין. אולי מכולת המדבר? גם אין. אולי בסטת המדבר? גם אין. מה יש? חול וחול ועוד חול. איפה הקדוש ברוך הוא הוליך אותנו? במדבר הגדול והנורא. חושך ענן וערפל. מה זה המדבר? נחש, שרף ועקרב, בצמאון אשר אין מים. ואיפה, כמה זמן היינו שם? לא יום. יום אחד במדבר זה הרבה. שבוע, אימאלה, חודש, אוי ואבוי. 40 שנה? מה אכלו? אמרת להם מה? מה שתו? בעירה של מרים שהיה הולכת איתם. בעיר המתגלגל ברגלי אדם. מי זה בעירה של מרים? זה אבן ענקית שיוצא מן המים. איפה שהולכים, האבן נוסעת איתם. אתם ראיתם פעם סלע נוסע? איפה ראיתם דבר כזה? אתה הולך, אתה רואה את הסלע, נוסע איתך. עם המחנה. זה מים, זה אנשים חושבים, בעירה של מרים זה כמו קולר, יוצא איזה מים. הלו, זה מים בשביל מיליון וחצי בני אדם. אתם מתארים על זכם איזה כמויות מים היה? כמויות אדירות של מים היו יוצאים שם. היה חסר למישהו מים? היה חסר למישהו אוכל? לא. למה? הקדוש ברוך הוא ישב וקצב וכל אחד פרנסתו, והמן נהרג לכל אחד ליד הבית שלו. ומה עשו? אז חכו. הממעיט אסף עשרה חומרים. והרבה הלך והרבה. מדדו בבית. זה הלך עבד כל היום. הביא ככה מן. וואו, כמה יש לנו. המרבה לא העדיף והממנית לא החסיר.
איך זה יכול להיות? זה הביא 100 קילו, מן. זה הביא חצי קילו. שקלו אותו, אותו משקל. יש היגיון? איך זה יכול להיות? כתוב הפסוק, זה לא איזה מדרש או חידושים, זה כתוב הפסוק. למה? להראות לך כמה תתרח, יהיה לך אותו דבר כמו זה שלא תרח. תרח מעט. הלך, הביא, זהו. קיימת את הציווי של הקדוש ברוך הוא של התרחה שלך. ברגע שאדם משתגע, זה צריך לעשות את זה הפוך. צריך להתעסק בענייני העולם הבא, בענייני העולם הזה, לעשות מעט. ואז, הוא קונה את קנייני העולם הבא. קנייני העולם הזה שמילה צריכים להגיע אליו, יגיעו עד אליו. וזה תראו, אנחנו עזרת השם שבוע הבא, כמו עכשיו, שבוע הבא, עכשיו, עוד שבוע, זה ל"ג בעומר, רבי שמעון בר יוחאי. תגידו לי אתם, רבי שמעון בר יוחאי נכנס למערה, סוגר את הדלת, ויושב. חילה רבי שמעון, כל הכבוד רבי שמעון, אבל... מה אתם הולכים לאכול? נראה לי להזמין פיצה. מה? אין. מערה במירון, מסביב הכל שממה. אתם ראיתם פעם את המערה? אין כלום מסביב. זה לא כמו היום, גבישים, אין כלום, ערים. אין שום דבר. מה תאכל? מה אכפת לי? שידאג. מה תשתה? מה אכפת לי? הוא לא חשב על זה בכלל, עכשיו למד. ושם נברא מעיין לו. וחרוב למאכלו. הרמב״ם כותב שהחרוב זה אחד העצים הכי גרועים. למה נשמע קריאה שמו חרוב? שמחריב גופו של אדם. זה כמו חרבות לגוף. את זה הוא אכל רבותיי במשך 12 שנה. אם בן אדם אכל 12 שנה חרוב, נראה לי אחרי שבוע הוא מת. הוא יקבל עצירות של החיים, יקרע לו את כל הבטן שלו. חרוב ומים? אין כלום. יום ראשון חרוב עם מים, יום שני חרוב עם מים, שבת חרוב עם מים, זה מה שאכלו כל הזמן. הם הסתכלו על זה, זה עניין אותם. האישה אמר ללחם, לסעוד את הגוף, הרוב יסעד את הגוף. משהבנה התברא את העולם, הביא אוכל לתולעת ולנבנה, יביא אוכל גם לי. קוראים את הסיפור עם אותו יהודי. היה יהודי אחד, יום אחד בא הביתה, היה עובד, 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 יום אחד בא הביתה, והוא היה רועה. אז הוא עובד, פיצה את החמה, יצאת הנשמה, חוזר הביתה. יום אחד הוא שם לב שבעדר שלו כל יום נעלם לו כבש. מי חוטא, מי לוקח את הכבשים? חייב לעקוב אחרי זה, זה היה עדר ענק. עוד פעם נעלם. אמר, אני חייב לבדוק מה זה. הלך, הלך, הלך. אמר, אני אעקוב, פתאום הוא רואה. באמצע היום, אחד מהכפסים יוצא מהשורה, ובשקט בשקט יוצא, עולה על ההר, הלך אחריו. הולך אחריו, הולך אחריו, הולך אחריו, עולה אחריו בהר, יש מנהרה בהר. הוא נכנס בפנים בתוך המנהרה, הולך אחריו. מה הוא מגיע לשם? מה הוא רואה? יש שם דוב שיושב, קרות כפות ידיו ורגליו. הוא לא יכול ללכת לטרוף. כבש בא עד אליו, הוא אוכל אותו. ריבונו של עולם, מה זה? מה זה? זה יכול להיות? הקדוש ברוך הוא מזמן לדוב הזה, הרב דוב יושב, האדמו"ר הזה, מקבל כל יום כבש, עושה על האש. מי שולח לו? הקדוש ברוך הוא. ריבונו של העולם, ואני הולך לעבוד? נגמר הסרט. הלך הביתה, אחד בבוקר קם, ואני עצפין רש"י, רבנו צה"ל, קורא חוק לישראל, אשתו אומרת לו, מה עם עבודה? עבודה? כתוב במפורש. מה כתוב? מה העניין המשוגע הזה? כתוב מה? כתוב בהגדה של פסח, מה העבודה הזאת לכם? תגיד, מה לי ולעבודה? אתה נהיית משוגע או שאתה עושה את עצמך? לא. מי שדאג לדוב ידאג גם לי. אוי ואבוי, בא לי להשתגע. איזה דוב? מה יש דוב? הדוב מקבל אוכל עד אליו מגיע. סיפר לה את הסיפור. אמר לה, אתה משוגע לגמרי. אמר לה, תראי שמה שצריך להגיע, יגיע עד פה. טוב. השם יעזור, כפרת העוונות, אבא שלה השתגע, בוא נראה מה יהיה, הוא אדם משוגע לגמרי. אמר לו, את תראי, עד פה. לא מסיים לדבר איתו, הוא ממשיך ללמוד, דופקים בדלת. בואי נראה מי זה. תפתחי. כן, שלום. באים שתי חמרים, גויים. יש לכם פה בחוץ עגלה, חמור עם עגלה, אפשר להזכיר את זה ממכם? איזה דבר.
יושב פה, באים עד פה, הכל בסדר. כן. כמה תשלמו? כמה שאתה רוצה. כמה שאני רוצה. דפק אליי מחיר של הירח. כמה שעולה, יותר מה שעולה החמור עם העגלה. אמר להם, 2,000 שקל. כך, 2,500. מה? הדוב הגיע לפה. דאג הדוב, דאג גם לי. טוב, תיקחו את החמור. מתי אתם באים? 6-7 בערב תקבל את החמור בחזרה. תלכו לכם. תלכו. מה זה היה שני אלה? שני גנבים. אתם גנבו אוצר גדול והחביאו אותו במעבה היער בתוך האדמה. עכשיו לא יכולו לסחוב אותו, צריכים חמור ועגלה. מה אכפת להם לתת לו 2,500 שקל בשבילם? זה אפילו לא ויברך דוד. תלכו ליער עם החמור. שיבואו לכם פה עם החמור. הגיעו לחמור, שלושה חמורים. שתיים ועוד אחד. הגיעו ליער, הם יודעים את המקום המסומן, מתחילים לחפור. חופרים, חופרים, הנה עושה, שתי חייכים, אבל כל אחד, תוך הלב שלו, אחד אומר לעצמו, אתם מה, אני צריך לחלוק את כל הכסף עם החמור הזה. יבח שמו ויעבד זכרו. בשבילי הכוח, בשבילי הכל. אמר לו, אתה יודע מה? בוא, לפני שאנחנו, נעשה את זה, לך תקנה לנו אוכל, תקנה לנו אוכל, ונאכל לפני זה, אחרי זה יהיה לנו כוח. טוב, הלך הביא אוכל, תראה שזה הביא אוכל, זה שם לו רעל בתוך האוכל. השני גם לא טמן ידו בצלחת, גם הוא חשב אותו דבר, שם רעל השני. שתיהם אכלו, עשו זימון, עלו ביחד לעולם הבא. שתיהם אכלו לעזאזל. שתיהם נפלו, עכשיו לפני זה, הם אמרו, רגע, אתה יודע מה, לפני שאוכלים, עזוב, עזוב, בוא נשים את זה, שכשאנחנו נאכל נלך. לא נתעכב פה, איך נדע מי יבוא. בוא נשים את האוצר על העגלה. שמו את האוצר על העגלה, זה נפל מת, זה נפל מת, שתבח שמו לעד, כן יעבדו כל אויביך השם, אלו ואלו נוספים בבית הדשן. האוצר על העגלה, חמור חכה, חכה, חכה. אין תזוזה, אף אחד לא אומר לו. מה עושים? נתן נעירה, חזר הביתה לבית בעליו. מגיע לחצר, הוא צועק, מסכן, היה ליד הטמבלים, היה נתנו לשתות כל היום. לא אכפת להם, שתי יבוט מצידם. לא אכפת להם. צועק, צועק, חמור חזר. הוא רץ החוצה, אומר לי, שתו, בואי נראה. צא החוצה, היה חמור. אמר לה, תשמעי, תני לו לשתות, הוא רעב, תשמעי, תני לו לאכול. מסתכל על העגלה, אומר לי, שתו, בואי תראי מה שעל העגלה. מי שדאג לדוב, דאג גם לנו בפול. פתחת את האוצר, וואו, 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 דורות בדורי דורות. אמר לה, תראה, מי שדאג לדוב ידאג גם לי. צריכים לדעת, זה מעשה שיכול לחזק. לא מדברים עכשיו שאדם יהיה מדומיין וישב בבית ולא יעשה כאילו, כי זה לא נכון. אדם צריך לדעת שצריך לעשות את שלו. עד אחד לא יגיע, באמת אם אדם יגיע לדרגה אמיתית של אמונה כזאת שישב בבית ויגיע לו, יגיע לו. אבל חזוני שאומר שהרבה אנשים מצפצפים, ביטחון, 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 וזה לא ביטחון, זה רק עצלות, הוא פשוט לא רוצה לעבוד, אז הוא אומר, אני בוטח בשם. הוא לא בוטח בשם, הוא משקר. להגיע לרמה כזאת שביטחון זה עבודה מטורפת. אבל צריכים לדעת. אנחנו לא מדברים עכשיו על דרגות לא גבוהות, אבל גם לא למטה, אמצע, אמצעי שנה. תעשה את שלך. אבל תדע דבר אחד, ברכת השם היא תעשיר. לא מה שאתה תעשה. לא מה שאתה תתייגע, לא מה שאתה תרוץ, דע לך כל מיתו יתברך. וזה תראו רבי שמעון בר יוחאי, איך עסק בתורה, ולזה מדרגות הגיע, כתוצאה מזה שמסר את כל ענייני העולם הזה לבורא יתברך. לא עניין אותו בעולם הזה כלום. אי אפשר לתאר בשכל מה זה רבי שמעון בר יוחאי. אי אפשר לתאר בשכל מה זה החבריה קדישה שישבו בהידרה. מה זה רבי שמעון בר יוחאי הגדול והנורא הזה. מי יכל לעמוד מולו? מי יכל לעמוד בעירת שמיים שלו? אנשים תנאים היו פוחדים ממנו שלא יקפיד עליהם, ימותו במקום. תנאים היו פוחדים ממנו, לא אנשים, העמך. העמך זה בכלל אין מה לדבר. שמעון בר יוחאי, המדרגות שקנה זה משהו לא נתפס בשכל אנוש. אפשר להכיל את זה בראש. לאן נסק האיש הזה? איך היה שואל? איך היה מקשה ומטרס, כמו שאמרתי כמה פעמים שאליהו הנביא הגיע לרבי שמעון בר יוחאי ואמר לו, שמע, בשמיים הייתה שאלה ששאל הקדוש ברוך הוא.
ושאל, ואף אחד לא ידע מה לענות. לא יודע את התשובה. אמר לו, מה השאלה? אמר לו את התשובה. נשק אותו על ראשו, אמר לו, אשריך רבי שמעון שתירש את אותו תירוץ שתירש את הבורא יתברך. תפס. לא נתפס. אי אפשר להבין. מסירות נפש שמסר נפשו על התורה, אז כל מי שמוסר נפשו על התורה, התורה מתקיימת בו. רבי שמעון ברוך הוא זה מסירות נפש מוחלטת. וכל כולו, כל מוחו, כל מחשבתו לא היו בעולם הזה בכלל. הוא לא ראה את העולם הזה בכלום. שום דבר. לא עניין אותו שום דבר. מה שעניין אותו זה רק דבר אחד. איך הוא מקיים את רצון השם? איך הוא לומד את התורה הקדושה? והוא זכה לגלות דברים פילי פלאות. סודות התורה שנגלו על ידי רבי שמעון ברוך הוא זה משהו פלא. משהו פלא. זה כל זה על ידי מסירות נפש. על ידי זה ששם, ותראו בגמרא, במסכת ברכות, רבי שמעון בר יוחאי שיטתו היא, שהאדם לא צריך אפילו לזרוע ולקצור. הוא אומר, וכי אפשר לו לאדם שבשעת זריעה יזרע, בשעת קצירה יקצור, תורה מתה עליה, אלא יעסוק בתורה, והקדוש ברוך הוא יזמן לו גויים שיעשו את מלאכתו שנאמר, ועמדו זרים וראו צונה אחים. פילי פלאות. זה השיטה של רבי שמעון. בגמרא אומרת, רבי שמעאל אומר, לא, לא, לא. מה פתאום? הנהג בהם מנהג דרך ארץ. זרע בשעת זריעה, תקצור בשעת קצירה ותלבד. הרבה עשו כרבי שמעון ולא עלתה בידם. הרבה ניסו כמו רבי שמעון, לא הצליחו. היה קשה. אבל צריכים לדעת שלפחות אני אמרתי תהיה רבי שמעון. תהיה עוד קו אמצעי, שאדם ידע להשקיע את העולם שלו בתורה. צריך לעשות, קיים את גזירת הבורות, קיים אותה. ההולך עושה את העבודה שלו, ויאללה, חוזר לשבת ללמוד. הרב מוצפי, שם ישמור אותו מספר, זה מפחיד, אני אומר לכם, זו תביעה מפחידה. הוא אומר, כשאבא שלו, רבי סלמן מוצפי, עליו השלום, היה חי, אחד בגדולי עולם, היה צדיק יסוד עולם. הוא אומר שהוא היה לומד עם בעלי בתים, אנשים שעובדים, וכל שנה היה מסיים איתם את כל 5 חלקי שולחן ערוך. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? הלוואי שבני דוריים הגיעו יצמיר הספיחו בשנה לגמור רבע שולחן ערוך. כל 4 חלקי השולחן ערוך. טורף, עם הנושא כלים ועם הטור ושולחן ערוך וכל פלא פלאות. הם חוזרים מהעבודה שבים ועסקים בתורה, ממש כמו בני תורה, לא זזים מהספר. איזה דבר זה? למה? כי הם הבינו, בסדר, עשיתי עכשיו, עכשיו צריך לשבת ללמוד. אנשים עפסים, ילך לפה, ילך לשם. משות הוא מתהלך בארץ. בזבז, זמנו על כלום. תבוא תלמד, תורה מונחת בקרן, זווית כל הרוצה לטעון, יבוא ויטעון. שאדם יבוא לשמיים, כמו שאומר הרב, ויראה מה יכל להרוויח, מה יחליף במה. עבדת, שטפת כלים בזמן שהאוכל היה בחינם. של מה? מה עשית כל החיים שלך? התעסקת במשהו שגם אם לא היית עושה אותו, היה לך. עולם הבא שאם לא תעשה אותו, לא יהיה לך, לא עשית כלום. אי אפשר לתאר את גודל הצער, שיהיה לאדם לעולם הבא. אי אפשר לתאר. זה, הרמב"ן כותב שזה הגיהנום הכי גדול. הצער שיהיה לאדם לעולם הבא, שיראה מה יכל להשיג ולא ישיג. אין יותר גדול מזה, גרוע מזה. לכן כל אחד צריך לדעת, תדע לך. אם חכמת, חכמת לך. כל מה שתעשה, זה בשבילך. אתה הרווח הוא גדול בשבילך. עדיין שצריך לחשוב מזה שיזכה את האחרים ויעשו נחת רוח ליוצרו. אבל תדע לך דבר אחד. תראה מה נהיה רבי שמעון בר יוחאי. תראה לאיזה גובה, תראה לאן נסק, תראה עד היום. תלך למירון, מתי שתלך תראה כל הזמן מפוצץ באנשים, בל"ג בעומר בכלל. עד כדי כך שכבר מרוב עומס של אנשים התחיל לעשות שם סדר, שכרטיס עם שעה, זה יבוא שעה כזאת וזה יבוא שעה כזאת. איפה יש דברים כאלה? ראיתם פעם קבר של איזה עם הארץ אחד, שאפילו היה, לא יודע מה, ראש ממשלה ולא יודע מה, מישהו הולך לקבר שלו? מה עשה שם? מה יתפלל? מה הוא שיעזור לו? הוא לא יכול לעזור לעצמו. מה יעשה שם? ותראה קברי צדיקים, תראה גדולי עולם. גדולים צדיקים ותתם יותר בחייהם. איזה מופתים, איזה ישועות רואים שם, פעילי פלאות. למה? מסור את עצמם לקדושת שמו יתברך. זה האדם צריך לדעת. אתה מרוויח העולם הזה והעולם הבא. שתי שולחנות במקום אחד. וזו העבודה. זו העבודה, רבותיי. העבודה היא לדעת. להסתכל, והיו עיניך רואות את מוריך. תראה איך היה נראה רבי שמעון בר יוחאי. תראה איך היה נראה רבי מאיר בעל הנס. רק לנסות לדמיין במחשבה,
אני לפעמים מזדעזע. אני לפעמים שאני הולך בצפת, אני מזדעזע, אני חושב לעצמי, אימאלה. בוא'נה, האדמה הזאת שאתה הולך עליה, הלך פה רבי יוסף קארו. אתם יודעים לחשוב על זה, לראות רבי יוסף קארו, זה למוד. פה על האדמה הזאת הלך רבנו הארי. תחשוב יותר, תגיע למירון, פה הסתובב רבי שמעון בחבר, וחברי הקדישה, בעלי ההידרה. אתה מתעלף. מה זה האנשים האלה? זה אי אפשר לתאר אותם בתור בני אדם. זה מלאכי רום. זה אנשים שגופם מוטל ארצה ונשמתם בשמיים, הם בכלל לא פה בעולם הזה. כל המוח שלהם עסוק רק בדברים אמיתיים ורוחניים, וכל הגשמיות זה בסך הכל רק עזר לעולם הבא. מה אני אומר שום דבר פה? אדם צריך לדעת. יום יבוא, או שאתה תהיה הכי מאושר עלי אדמות, שאתה תדע שהשקעת בעסק הכי טוב, בתורה, או חליל על ההפך. שאתה יכולת להשקיע בעסק הכי טוב, וזה היה זמין לך, ולא עשית. אבל סיפרתי לכם כמה פעמים, אני אספר לכם את זה עוד פעם. היה בחור אחד, שהיה, יושב, והיה הגרלה בלוטו, אז סכום גבוה, 50 מיליון כמדומני. הוא מילה. עכשיו, יש לו את המספרים שלו. אז הוא יושב עם החברים שלו, ניחוש אחד, שתיים, שלוש. הוא קפץ באוויר, עף באוויר. הוא זכה בפרס הראשון, 50 מיליון. אתם יודעים מה קרה לו אחר כך? הוא התעלף. אתם יודעים למה? הוא גילה שהוא מילא את הטופס, אבל הוא שכח לשלוח אותו. היה לו שיש ניחושים. 50 מיליון. הוא יסלח לעצמו? אתם יודעים מה קורה לאחד כזה? תקפת לב, דום לב, שבץ, מה שתקרא, הכל בסדר. הכל נכון. כל התשובות נכונות. איזה טיפש! איך לא שלחתי ש... כמה זה עולה אחד? אני יודע כמה. הוא עשה אחד. טור אחד וקלה את כולם. כמה? שבע? לא יודע, שמונה, תשע? לא יודע כמה זה עולה. 10 שקלים? טמבל! למה התמאמתי? רבותיי, זה אפילו לא בדיחה, זה אפילו לא דומה. לא דומה ודומה לדומה. עולם הבא זה נצח. אם האדם היה רואה מה זה פעם, משכנעים אותו לבוא לשיעור. משכנעים אותו לבוא לקחת מיליארדים, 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 מיליארדי דולרים. משכנעים אותו. ראיתם דבר כזה? טוב לתורת פיך מאלפי זהב אחרי זה. משכנעים אותו להניח תפילין. צריך לשכנע אותך, טיפש, אתה תראה בעולם הבא, אתה תבכה, את הבשר שלך תקרא מעליך. מילה אחת של תורה, מה שווה שם? ברכה אחת. כמה שווה בעולם הבא? חסד קטן עם השני. אי אפשר לתאר ולשאר, רבותיי, מה זה? אנחנו נמצאים בעולם חומר, אז לא שמים לזה פה, בסדר, נו, הרב אמר, נו, בסדר. זה טוב בשביל להגיד אחרי זה רבי חנניה, כאשר אומר שיעשו קדיש. לא חמוד שלי, לא. ממש לא ככה, זו אמת לאמיתה, אמת תורתנו הקדושה. כל מה כתוב זה בלדום, זה אמת לאמיתה. זה שאתה לא רואה, זה הקדוש ברוך הוא הצביע בבריאה שלא תוכל לראות. כי אם היינו רואים, לא הייתה מתבטלת מאיתנו הבחירה. שבוע שעבר מישהו אמר לי, הרב, אני אגיד לך את האמת, לא מעניין אותי עולם הבא. אותי מעניין העולם הזה. אז אתה יודע למה זה לא מעניין אותך. אם עולם הזה מעניין אותך, כזו חמוש עולם הבא צריך לעניין אותך. למה אם אני אראה לך עכשיו, סוברו. מה נראה לך רולס רויס? יש סיכוי שאתה תגיד לי, תשמע, לא מעניין אותי, רולס רויס, מעניין אותי סוברו? זה מזכיר לי בדיחה, היה איזה ערבי אחד. ערבי, יש להם הרבה שכל, רק חבל שהוא בגרביים. כן, היה איזה ערבי אחד, אבל אמרו לו, יש לך, יום אחד הוא יצא לו מהבקבוק איזה ג'יני, אמרו לו, יש לך 3 משאלות, תבקש. וואלה, סוברו חדשה. מה המשאלה השנייה? עוד סוברו חדשה. אמר לי, יופי. מה השלישית? עוד סוברו חדשה. חבר שלו אומר לי, מה ביקשת של הסוברו? שוגע, אני בוחר 3 אני קונה מרצדס. אבל... אבל תבקש מהתחלה מרצדס, תבקש. מה אתה קורא 3 עד שיבוא קונה? תבקש מהתחלה. אין לו שכל, אבל... מה האדם עושה? מה מחליף ומה? לא מעניין אותך עולם הבא, כי אתה לא מאמין בו. כי אתה לא רואה אותו לנגד עיניך. אבל צריך לדעת ולהאמין שזה מת לאמיתה, זו עובדה מוגמרת, אין בזה שאלה בכלל. זה דבר שבסך הכל העין שלך מכוסה ממנו ולא נותנים לך לראות, אין רשות לעין לראות. מה אני נותן לתשוט לעין לראות? מה היה ואמינה של אדם בכלל? זה כמו שתגיד לך, שמים לו פה סוכריה, אני יודע, בטעם ריבת חלב, ולידו ליהלום של 8 מיליון דולר. מה אתה בוחר? היית בוחר, אתה אומר לך ספק? אין ספק, זה אפילו לא בדיחה. אתם יודעים, יש, כתוב בפסוק, ראה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע ובחרת בחיים. מה זה ובחרת בחיים? מה ההמשך הזה?
ראה אנוכי נותן לפניך היום. שמע בן אדם, אני נותן לך בחירה. חיים וטוב, מוות ורע. פה יש צלחת עם גחלים, כמו של משה רבנו. פה יש צלחת עם זהב. מה אתה בוחר? מהפסוק ממשיך, ובחרת בחיים. ממש תודה רבה, באמת אם לא היית אומר לי, הייתי בוחר במוות. מה זה אמינה? איזה מין שאלה זאת? אני בא למישהו ואומר לך, תשמע, אתה צמא, יש לי שתי כוסות. אחד חוץ מכבודכם מהג'ורה, אחד מים חיים אל כלי, מים, אין דברים כאלה. מה אתה בוחר? אתה בוחר, תגיד, אתה אהבן, קח את הג'ורה מפה, מה אני נראה לך? מה אני, בהמה, מה אתה מביא לי? ודאי שאני בוחר במים הנקיים. אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות מים, לחצוב בהם בורות נשברים אשר לא יכילו המים. אומר הפסוק, תראה, חיים וטוב ומוות ורע. אבל אני אומר לך לבחור בחיים, אתה יודע למה? כי המוות והרע נראה מאוד מאוד יפה, הוא לא נראה בכלל מוות, הוא נראה מאוד יפה. וואו, איזה יופי, איזה כיף, תראה איזה עברה, איזה דחקות, איזה מתקות, איזה חרקות, קוד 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 קוד. הלו, זה מוות. זה, החיים נראים שחורים, דוסים, פינגווינים שחור לבן, תפילות, לימוד, אסור, אסור, שלת הרב, זה צריך להחמיר, זה השם מרחם, זה חייב מיטה, זה חייב סקילה, זה נראה מוות. אמר לך, תקשיב טוב, תסתכל טוב מה אני אומר לך, אל תתפתל למראה החיצוני. זה החיים, וזה המוות, ובחרת בחיים. חיי עולם נטע בתוכנו. תקשיב לי טוב. זה תחפושת. היצר הרע, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות, הוא השטן, יורה, עולה ומסתין, יורד ומקטרק. תדע לך דבר אחד. אם אתה תשים לב להצגות שלו, ולכל התפורה שהוא עושה לעולם הזה, ולכל התחפושות, אתה תלך לעבדון. אתה חייב לדעת שאתה צריך להתבונן לעומק של הדברים. לא על הקו השטחי. איך הדתיים נראים? אתה מסתכל על איך נראה? מה זה החיצוניות קובעת? אנשים מחליטים מי הבן אדם לפי הפרצוף שלו. שמעתי פעם מישהו, בוא נה, אני בוחר בו לראש ממשלה. אמר לו, למה? אמר לו, הוא נראה טוב. מה אתה מפגר? מה אתה רואה תחתן איתו? אז הוא נראה טוב, הוא מנהל את העולם לפי הפרצוף שלו. לא, הוא מדבר יפה. אז קח אותו לנאום. מה קשור? מדבר יפה? לבין מציאות, איך הוא ינהל את הדברים. צריך אדם חכם ונבון, בעל מידות טובות, בעל דרך ארץ, שידע להיות ערני לרגשות הכלל והפרט, לרדת לפרטי פרטים, שיהיה לו את הסבלנות ואת הזמן, איש אשר רוח בו, בשביל להיות מנהיג. מה אתה בוחר לי באהבלים לפי הפרצוף שלו? והפרצוף שלו נראה לך טוב? אין לכם מושג, רבותיי, איזה קוסמטיקאים וקוסמטיקאיות עובדים על הפרצוף שלהם, לעשות להם פחחות וצבע לפני שהם באים לטלוויזיה. אין לכם מושג. אני לא האמנתי בזה, מישהו פעם סיפר לי, אומר, מה אתה חושב שהוא ככה ניגש? עושים לו מייקאפ, מיישרים לו את הקמטים, משמים לו אודם בחיין, עוד מעט עושים לו סמלה. מה נהיה? אבל זהו, הכל שקר, אלמא דשיקרא. אלמא דשיקרא. אמר לי מישהו, מה אתה חושב? גם שחקנים בסרטים, אתה רואה אותם יפים? אתה יודע איזה שיפצורים הם עוברים לפני זה שיראו יפה בתמונה. יש שם כל מיני אנשים חושבים איזה יפות. זהו, עקומה מדאורייתם רבנן, שמו עליה 100 קילו חומר שתראה איתו. ואנשים אוכלים את השטויות, אנשים חיים בעולם של שקר. כמו שאמרתי לכם, פעם הגעתי לאיזה בית, משפחה. רק כולם יושבים, בוכים. זה מה קרה? מה תשעה באב בהם ואני לא יודע? אולי תשעה באב חל בראש חודש. לא יכול להיות. מה היום? מה קרה? למה אתם בוכים? הוא מת! מי רחמנא ליצלן? הוא! מה הם רואים? סרט טורקי, הוא מת. אמר להם, מה הבלים? הוא חי, הוא לא מת. זה שחקן. אתם בוכים והוא שם כסף בכיס. אתה מבין כמה אתה משוגע? כאילו אתה בא לשחקן, אתה אומר לו, קח כסף, תעבוד עליי. הוא מת! יש כאלה גם מדברים איתו, לא, אל תלך לשם, לא, לא, יורים בו, טומטם, למה אתה לא שומע שאני אומר לך? השחקן הזה מת לפני 30 שנה כבר, הוא מדבר איתו, אתם מבינים? אתה עושה עובי אידיאוני, זה היה לך לעזאזל מזמן.
אנשים חיים בלה-לה-לנד. אני אומר לכם, זה מטורף. מה אתה מאמין לסרט? מה אתה מאמין? אני מכיר אנשים שהיו בדיכאון. הוא בית. הוא לא עומד, זה סרט. הצגה, שטות, בלבול. סתם איזה דרמה שהמציאו. ואתה חי את זה כאילו מי יודע מה, וזה לוקח אותו איתו לכל מקום, והולך עם זה. איך הוא מת בסוף? הוא לא מת, טמבל, הוא חי עכשיו, כמו בלורד, על חשבון טמבלים כמוך. אז לכן צריכים לדעת. אם אנחנו נדע שהעולם הזה, היי על מעל מדי שיקרה, זה עולם השקר. פה זה עולם השקר, זה עולם שאנשים בולעים את כל מה שזורקים להם. כל מה שזורקים להם, אנשים, אני אומר לכם היום, כאילו משלמים כסף, תעבדו עליהם. כל הרחוב שקר, כל המוד השקר, הם מחליטים לך מה תלבש, הם מחליטים לך מה תעשה, איזה תספורת, איזה מוזיקה תשמע, שולטים לך על המוח כאילו אתה רובוט, אנשים לא נורמליים. היחידים בעולם רבותיי שאומרים, שמים מחיצה, אומרים לא, אתם לא תשלטו עלינו, אני לא שומע אותך, זה אנשים יראי שמיים. לא שומע את החדשות שלך, לא רואה את הטלוויזיה שלך, אני לא נותן לך איזה צ'אנס והזדמנות בכלל לדבר איתי, אני לא רוצה לשמוע את הקול שלך. אתה מבחינתי לא קיים. אז יש לי חשיבה אחרת, יש לי הבנה אחרת. אתם יודעים כמה אנשים שחזרו בתשובה ולא האמינו, מה, אתם הדתיים? איך אני אחיה ככה? נראה לך? אחרי שהוא חוזר בתשובה, הוא לא מאמין איך הוא היה בעולם השני. הוא אומר, בוא נה, נהייתי מתורה. הוא לא מאמין, הוא בתוך הזרם, אז הוא זורם עם הזרם. כשאתה מוציא אותו החוצה, הוא פתאום מתחיל לחוש, בוא נה, נהייתי לא נורמלי. הייתי בתוך מערכת של מערבולת, שלקחה אותי למטה, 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 עד לקרקעית. פתאום אני יציב, אני עומד על הרגליים, אני מבין מה אני רוצה. אני מסוגל לחשוב עם עצמי, להבין, בוא נה, זה לא נכון, זה לא בסדר, זה טעות. פתאום הוא רואה דברים שאף אחד לא רואה. אנשים חושבים שהוא משוגע. לא אתה משוגע, הם לא נורמליים. אתה בסדר. הראייה שלך עכשיו התחדדת, עכשיו התחלת לראות, מבחינת שנפקח, זה מה שנקרא קצת לגדר, בוא נקרא לזה, משה מושאל של פקיחת עיניים בתורה. אדם שלומד תורה, עיניים שלו נפתחות, אבל אחד אחר, זה נקרא לא ראה מאורות מימיו, זה עיוור. זה כסיל בחושך הולך. למה כסיל בחושך הולך? כי הוא לא חושב. הוא משתמש בשכל של האחרים. הוא לא משתמש בשכל שלו. אחרי כל אחד מאיתנו צריך לדעת. תהילך בעקבי הצון, הוריד גדולתך למשכנות הרים. תראה, מי הם האנשים שהצליחו בעולם הזה? מי הם האנשים שייצבו משפחות לתפארת? מי הם האנשים, רבותיי, ש... אי אפשר להבין את זה. מי זה היה גדולי ישראל? כל אחד זה בומבות. מי זה היה חפץ חיים? מי זה רבי ישראל מסלנט? מי זה הגאון מווילנה? איזה פחד, איזה עוצמות, איזה כוח של חינוך, איזה כוח של יראת שמיים. אתה יושב לידו, אתה רואה. רבי ישראל מסלנט, עליו השלום, לפני שנפטר, היה חולה. היה חולה. רבי ישראל מסלנט זה היה גדול הגדולים, זה וואו. אי אפשר לתאר מזה. אז רבי ישראל מסלנט, ראו שהוא ככה לא מרגיש טוב, אז הצמידו לו איזה נער שהיה כל הזמן לידו. כל הזמן היה לידו. והודיעו לכולם שהרב כבר חולה ומצב שלו לא פשוט, ומי שרוצה לבוא לראות את הרב, שיבוא. ואמר עוד מעט מי יודע אם יהיה הזדמנות, אולי ייפטר מן העולם. אז כולם באו. היה אחד הגדולים, קראו לו רבי יצלה בלעזר. רבי יצלה בלעזר עליו בשלום אמר, אני חייב ללכת לראות את הרב לפני שהוא חס בשלום, יעבוד סוף את העולם. איך שהוא הגיע, על המזל שלו, מכריזים את ההלוויה של הרב. הוא הספיק לראות אותו. הוא הצטער צער גדול. איי, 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 איי. הייתי דיבה מהר, הייתי מרוויח. לא הספקתי. ניגש לנער. ואמר לו, תגיד לי, אתה שוכר משהו שהרב אמר לפני פטירתו? לא עובד. כזו שאני זוכר. אבל מה הוא אמר? אומר, מסתכל עליי ועשה ככה. תדע לך, קנאת האהבה והכבוד, שאין את האדם מן העולם. כל החיים שלנו מדבר על מוסר, ונפטר. הרב הזדעזע. חזר לישיבה שלו, דפק על השולחן, אמר לתלמידים, אני רוצה להגיד לכם דבר חיזוק. אמר להם, רבי ישראל מסלנט לפני פטירתו, אמר, הקנאת האהבה והכבוד, מוציאים את האדם מן העולם. אבל מה רוצה להגיד? איזה מן העולם? רוצים את האדם מעולמו. מה זה מהעולם? העולם והיה הידיעה. הקינה, התאווה, הכבוד. רוצים את האדם, האדם הגדול. האדם, אפילו אדם גדול, עושים אותו מן העולם. אמרת, תראה פרשיות. יש לך פרשת בעלותך, שלח
לקורח. בשלושתם, תראה קינה, תאווה וכבוד בשינת האדם מן העולם. תאווה בפרשת בעלותיך. היה שם קברות התאווה. שם קברו את העם המתאווים. זה התאווה מוציאה את האדם מן העולם. קברות התאווה. אחר כך, פרשת שלח, זה הגאווה. מי זה? המרגלים. הזוהר הקדוש אומר, למה הם רצו, לא רצו כנס ארץ ישראל? אמרו, מה, פה אנחנו נוסעים בארץ, לא ננסים, לא ניכנס. מה זה קרה להם בסוף? היא בדי עצמה מן העולם. משנה, במסכת. סנהדרין. המרגלים, אין להם חלק לעולם הבא. מבין, עולם הזה ועולם הבא איבדו. קורח, פרשת קורח, מה יש לדבר שם? הכבוד. זה הקינה שקינה במשה רבנו, קינה באהרון. תראה מה, מה הרע לקורח. למה הוא ולא אני? תראה, שלושה פרשיות, שלוש הדברים האלה. קינה, התאווה והקודש שלו, האדם מן העולם. איזה אנשים? שיותר מזה עם רגלים, כולם אנשים. איך הם נבחרו? שם כתוב, על פי השם כולם אנשים. השם העיד עליהם שהם צדיקים. באותה שעת קשרים היו. ונפלו מדי מעלה ועד למטה. איפה היו המרגלים? מי זה היה העם המתאבים? מישהו שיכול יותר מזה דור דעה? מי זה היה קורח? מנושאי אהרון היה. גדול היה. נפל מדי מעלה ועד למטה. למה? זה חוסר עבודה. אנחנו לא יכולים לדבר מהאנשים האלה בכלל. אנחנו לא יכולים לדבר עליהם מילה. לפי דרגתם ורוא מעלתם, סטייה קטנה זה כבר מלמעלה ועד למטה. ידעו לכם שניסיונות של אנשים גדולים זה ניסיונות הרבה יותר גדול משל אנשים קטנים, כי גדול כל מקלב גדול מחברו יצור גדול ממנו. או משל למה הדבר דומה? אחד נוסע במהירות של 20-30 כמש, שיסתובב לשם, כמה אתה צריך לסובב את ההגה? נכון? ואם אתה במהירות של 100-120, אם תעשה ככה, אתה לא רוצה לדעת מה יקרה. מה אתה עושה? נגיעה, נגיעה לשם. אלה שהם אנשים גדולים, סטייה קטנה זה כבר חציית גבול. זה לא כמו אנשים הקטנים. לכן צריכים לדעת. אם אנחנו לא נלמד תורה, לא נלמד מוסר, לא נבין להביל את ענייני העולם הזה מול קנייני העולם הבא. לא נדע להעצים את קנייני התורה, את התורה ואת המצוות, ואת התפילה, את התפילה, את התפילה, את התפילה, רבותיי, להכניס בראש כמה מעלת התפילה, מילה במילה, כמו שצריך, כוונה רבה, ואמן יהיה שמי רבה, וקדושה, וכל אמן, וכל... אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר, אי אפשר לתאר. מראה אומרת, גדולה תפילה יותר עם מעשים טובים. שהרי אין לך גדול ממשה רבנו במעשים טובים. מה הברכות? ותראה מה הוא אומר. והתחנן אל השם בית ההיא לאמור. לא נתלה אלא בתפילה. עם כל המעשים טובים, נתלה בתפילה. צריכים לדעת שזה דברים ש... כשאדם מגיע לעולם הבא ויראה את כל האוצר והשלל שלו, אז עליו יאמר, נכון, הלוך ילך ובכו, בעולם הזה היה לו קשיים. אבל בוא יבוא ברינה נוסע על אומותיו בעולם הבא. אחד של העולם הזה, אחד למעלה ושבע למטה, ולא ילקה מצליף. כן, אין ולא ורפיה בידי, כן, מתפלל, לא מתפלל. וכבר שכבר מתפלל, אז השם יעזור איך מתפלל. תאמץ, תתאמץ, תתאמץ, תבין שתפילה זה דבר שאחד מהדברים, זה חז"ל אומרים, כרום זולות לבני האדם, דברים עומדים ברומו של העולם, בני האדם מזלזלים ביומיים, נהיו תפילה. זה דבר שאי אפשר לתאר כמה כוח יש לתפילה. כמה קרבת אלוקים זה נותן לאדם. כמה זה מקל בדינו לעולם הבא, התפילות שלו. אפשר לתאר, אפשר לתאר בשכל מה זה הדבר הזה. אתה יודע, לפעמים אנשים מתפעלים, בר מיניין שלא ראו לי, אחד חולה. פעלים עליו, פעלים עליו, פעלים עליו, פעלים עליו. ציבור שלם, בסוף נפטר. יש כאלה הורים, נו, כל התפילות, איפה. אתה מבין משהו מהחיים שלך? א', צריך לדעת שהתפילות האלה מועילים לו גם אחרי מותו, כך כתוב. ומזכים אותו לעולם הבא. ב', תדע לך דבר אחד, שאתה לא יודע מה יכול להיות, ומה צריך, אתה לא מבין כלום. וג', זה מה שהרמב"ן אומר. מישהו אמר לך שתפילה חייב להיות תוצאות? אתה צריך לחיות באמונה ולדעת שכשיש דבר כזה צריך להתפלל. מה, השם יעשה זה עוד עניין, זה לא קשור אליך בכלל. אתה תתפלל. זה לא סחר מחר. התפללתי, למה לא ענית לי? מי אתה בכלל, תגיד, אתה לא מתבייש? מה זה למה לא ענית לי? אתה תעשה את שלך. ולקדוש ברוך הוא תשאיר לעשות את שלו. אתה לא מתפלל כדי שיענו לך.
ואם הייתי יודע מראש שלא יענו, אז אני לא אתפלל בכלל. זה כופר. אני מתפלל כי צריך להתפלל. כי התפילה קודם כל גם מקשרת אותי למי שאמר בעי העולם וגורמת לי לאמונה ברורה שאין למי לפנות, אין לנו על מי להישען. תוצאות? זה רק הוא. זה רק הוא. זה רבותיי דברים שצריכים להיות חקוקים בליבו של האדם. יום יום, רגע רגע, שעה שעה. ותדע לך, כל יום זה יום בפני עצמו. אל תדבר איתי מה היה אתמול כי זה לא מעניין, ואל תדבר איתי על מחר כי זה עדיין לא הגיע. העבר העין, העתיד עדיין, ההווה כערף עין. לא מעניין כלום. עכשיו, אין לי אלא הרגע הזה. אני טוען שבן אדם חי שנייה. למה? כי רק הרגע אתה חי. מה שלפני רגע, זה כבר איננו. מה יהיה? לא יודע. אז כמה יש לך לחיות? שנייה, זה עכשיו. שנייה הזאת. נצל אותה. זה הכל. אין יותר מזה. אין יותר מזה, אין כלום. הכל זה פטה מורגן, הכל זה דמיונות. אבל ושב נטעה. לכן אם האדם, רבותיי, חי בעולם הזה, וההתבוננות שלו היא בריאה, אשרה ואשרה חלקו. זה היה רבי ישראל מסנן. זה היה חפץ חיים. אנשים שידעו להתבונן לעולם, ידעו להיות סוחרים טובים, לדעת לקיים מצוות. לדעת לעשות מצוות כמו שצריך. רבי ללסקס היה חתנו של החפץ חיים. יום אחד הוא נושא איתו בעגלה, נושאים בעגלה. והגיעו למחוס חפצם. הזכר שלם לעגלון. אז הם ירדו מהעגלה, אומר לו חפץ חיים, שילמת לעגלון? בטח. ומה עוד? מה עשית עם זה? מה אני צריך לעשות? שילמתי לו. מה, אני אביא לו ויזה? מה אני צריך לעשות? ולא כיוונת לשם מצווה של ביומו תיתן שכרו? ולא, לא. איזה הפסד. איזה עבדה. צריכים לא להפסיק להגיד. איזה הפסד. איזה עבדה. שילמת לפועל בבית שלך יומי? כמובן מצוות עשה דאורייתא. שיומו תיתן שכרו. שאדם מכוון במעשה המצוות, זה דבר גדול. זאת אומרת, רבותיי, שכשאנחנו ערניים למציאות, אנחנו לא זורמים עם החיים ואנחנו כמו איזה זומבי. אנחנו, אדם יכול, אני אתן לכם דוגמה, אדם יכול להיות נהג ברכב, ביום יום הוא נוסע באותו נתיב. ובכל זאת, כמה שהוא נוסע, הוא לא שם לב לנוף מסביבו. יום אחד נקחו אותו לאותו אזור שעובר כל יום, הוא עשה שם ציול. אהבל, אתה עושה פה כל יום. בחיים לא שמתי לב במקום הזה, הייתי עסוק בנהיגה. האדם לפעמים עסוק כל כך בחיים שלו, לא שם לב אפילו מה נמצא לידו. איזה מצוות, איזה זכויות הוא יכול לזכות בקטנות. הוא לא שם לב. יש ספר, אהבת חסד של החפץ חיים, מי שיקרא אותו יראה כמה הוא מעריך בנושאים האלה. אומר, יהודי עכשיו נתקע באיזה מקום, בא תעזרת לו. מסכן, ואללה, בוא נעזור לו. מה זה מסכן? מה, אתה עוזר לו בגלל שהוא מסכן? מצוות צריכות כוונה. תעזור לו, וואי, נזדמנה לי ידי מצווה של עזוב תעזוב עמו, מצוות עשה של חסד, ריבונו של עולם. אני עושה את זה לכבודך ומה שציווית אותי בתורה. פש, איזה ערך זה מקבל, בשנייה זה הופך מלמעלה ועד למעלה. מטה ועד למעלה, עד רום השמיים. הכל תלוי בכוונה של האדם, איפה המוח שלך המוח. לכן רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו נמצאים בעולם שאפשר ללקט וללקט וללקט ולאסוף וללקט ולאסוף וללקט ולהגיע עד לשמיים. זה פה יש אוצרות. צריך רק להתכופף ולאסוף אותם. להיות חזקים ולא לוותר לעצמנו. כי היצר הרע הוא לא פרייר. הוא לא יושב בחיבוק ידיים. הוא יעשה הכל על מנת שאתה תתייאש. להגיד לך, אתה זוב, אתה לא שווה, אתה לא ראוי, מי אתה בכלל, אתה... מה אתה, אתה? עזוב, לא תעובר לו ולא תשמע אליו. אתה צריך לדעת שכל מצווה שאתה עושה זה נצח. אל תקשיב לו. לא בגלל שאיבדת מתוך 1,000 שקל שהיה לך בכיס, איבדת 500, תזרוק גם את 500 שנשארו לך. שצר אומר לך, תשמע, אתה בן אדם, עשית עבירה, מה תעשה מצווה? אין שום קשר. אין שום קשר בין העבירה לבין מצווה. ועל הדירה שעברת אני אעשה תשובה. והאדם ייקח לליבו ויסתכל על המעשים הלא טובים שעשה ויתוודע עליהם ויתחרט עליהם ויעשה קבלה לעתיד שלא יעשה אותם שוב. יאללה, חיים טובים ושלום, סע קדימה. אתה לא צריך להישאר בעבר שלך. עבר מאחורינו. אנחנו מתאים עם הפנים קדימה. תמיד דואר קדימה. תדער קדימה, בן אדם, עזוב מה שהיה. מה שאתה יכול לחטוף, תחטוף מהעולם הזה עוד מצווה ועוד מצווה.
עוד, עוד תפילה ועוד תפילה, עוד ברכה ועוד ברכה. יבוא למעלה, לעולם הבא, שרה ואשר חלקו. לכן רבותיי, כשאנחנו רואים את הדמויות הוד האלה, רב שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר בן הורן, הענקים האלה שהעמידו דורות של תלמידים שאי אפשר לתאר בכלל, עד היום כולנו תלמידיהם. אז אתה קורא בגמרא, אמר רבי שמעון, אמר רבי יהודה, אתה קורא בגמרא, בזוהר הקדוש, איפה לא? המדרשים, הכל מלא. זה אלה, מפיהם אנחנו חיים. מימיהם אנו שותים. זה התורה שלנו, כך היא עברה ממשה רבנו, שרה ליהושע, של הזקנים, וככה זה עבר עד אלינו, כל אלה מוסרי התורה. איזה גדולים הם לפני השם יתברך. כאן כל אחד ידע. יום של ל"ג בעומר הוא יום גדול, כל אחד יראה ביום הזה, בלילה הזה, לשבת, ללמוד בזוהר הקדוש, ללמוד מאמרי רשב"י, שבחי רשב"י, בש"ס מפוזרים, ולראות כמה אפשר באמת להיות קשור לצדיק הזה, ברגע שאתה לומד את התורה שלו, ספטותיו ובדובות בקבר, ודאי שאחרי שזה, זה לא כמו שאתה בן אדם בא מתפלל, נדליק נר, הוא לא שואל זכות רבי שמעון בר יוחאי, אומר, מי זה? מי אתה? למדת בתורה שלו? הוא מחזיר לך טובה. אתה לומד בתורה שלו, יש לו זכויות גדולות, אז הוא מחזיר לך, בן אדם נופל ככה, ידליק נר אחרי שלמד, אחרי שזה, אמרתי היום לבחורים, אני מצטער ששנה לא שמתי לב לזה, נחלק את הזוהר בזמן כדי שנסיים אותו. אמרתי להם, בלי קשר, כל אחד ייקח. ויקרא זוהר מהיום, כמה שיספיק, עד ל"ג בעומר, אפילו לא נסיים. אבל לפחות היינו אחוזים בתורתו של רבי שמעון ככה, לפחות בשבוע הזה. אז כל אחד ייקח על עצמו, ואנחנו יושבים פה. צריך לחלק ספרים, יש לך ספר בבית, קח זוהר, תיקח כל לילה, כמה שאתה יכול. רבנו האר"י אומר, בעל תשובה שרוצה להתחזק, ילמד כל יום, יגרוס 5 דפים זוהר. זאת אומרת, זה מתאר את הנשמה שלו, אפילו לא מבין מה הוא אומר. רק קורא, זה מתאר את הנשמה, מצחצח אותה. מעלה גדולה. אז יקרא, לא רק עכשיו, יכול לקרוא כל השנה, מעלה גדולה, כל פעם יקרא. אז לא הספקת לילה זה 5 דפים, עשית 2 דפים. אבל למדת, וזה מעלה גדולה. יש לזה ערך של תורת הסוד, שהיא למעלה מכל דבר. אפילו שלא מבין, מעלתו גדולה. יהי רצון שזכותו, שרבי שמעון בר יוחאי, עליו השלום, ובנו רבי אלעזר, וכל התנאים והאמוראים יעמוד לנו, כל ישראל אחינו, נזכה בעזרת השם, בזכותם לגאולה שלמה, לחיים טובים, לפרנסה, לשפע, לבריאות, נזכה לראות בני משיח צדקנו, וכל שונאינו ואויבינו יפלו תחת רגלינו, גאולה שלמה, אמן כן יהי רצון. טוב, מה שאני רוצה זה עוד פעם, רבותיי, להזכיר אלה גם דרך האינטרנט, שישימו לב על מה אני מדבר. ספר הזה, רבותיי, מלאכת יוסף. אוצר גדול שירד לעולם. ממש, אני אומר לכם, ממש ככה. לא בשביל שאני מחפש קידום מחירות, וזה לא מעניין אותנו. אתם יודעים שכל הכסף הזה, רבותיי, שכל הספרים שנקראים פה בישיבה, אפילו אחד מהם, אין לו נכנס לכיס שלי שקל. הנה, ליד ארון קודש. שקל? לא. דיסקים שמכרתי כל החיים שלי, מכל השיעורים וקלטות, הכל הלך לישיבה. אין לי רווח. ככה שלא יכולים להגיד שאני מחפש לקדם מחירות כדי להרוויח, אין לי שום רווח. הכל הולך לישיבה. הכל זה לקודש. אז הנה, רבותיי, ספר מלאכת יוסף, שהושקעו בו אלפי שעות. כמו שאתם שומעים, אלפי שעות. והושקע בו בספר הזה, אין דברים כאלה, גם מבחינת הקריכה, וגם מבחינת העימות, וגם מבחינת הדפים, האיכות של הדף, גם מבחינת כל התמונות שיש בספר עצמו של מרן הרב עובדיה, שאתה רואה אותם, אתה רואה את הרב, בא לך חשק ללמוד תורה. מה הרב עובדיה מסתכל, מה אתה יכול לראות? אתה רואה תורה, תן לך חשק ללמוד. מה הרב עובדיה עשה? הלך לדוג? עכשיו ללמוד, זה התמונה, אתה רואה תמונה, אתה רוצה ללמוד תורה, שאתה רואה אותו, אתה רוצה ללמוד. אז זה, ופה יש לך איורים על כל מלאכה ומלאכה שמובאת כאן, והקדמות, והסברים, ומראה מקומות. נפלא, רבותיי, כל כך נפלא, שאדם יכול ללמוד עם עצמו, ועם אשתו, ועם ילדיו, ובשבת לתת לבני הבית, הרגשה של שבת עם לימוד הלכות שבת, דבר גדול ועצום. שכל אחד הביא את הברכה הזאת לביתו. כל אחד יכול לקחת ולזכות בזה את הרבים, תרום את זה לבית הכנסת, ליד ביתו, יש אל הבית הכנסת, ומי שיבוא יוכל ללמוד בזה. דבר גדול ועצום. מכיר כאלה שכבר עושים בזה לימוד ביחד בצוותא, יושבים בספרים ולומדים. דבר גדול ועצום. אפשר להפיק מזה הרבה תועלת. אני אומר לכם, רבותיי, מה שכתוב בספר הזה, אין לכל הספרים. אין. ההקדמות, ההסברים וכל הדברים הללו, אין. והאיורים בכלל. ולכן כל אחד יביא את הברכה הזו לביתו, בעזרת השם יתברך יזכה. בזכות שבת קודש לשפע טובה וברכה, אמן כן יהי רצון.